דבר שמצטיינים בו יותר מכל, רמייה, שקר והטעיה, הנה השידור של ארגון המחבלים התקשורתי הפנאטי, ערוץ 2, ביום וף שעבר, מהווה דוגמה מובהקת למה הייתה כוונתי בתוכנית לפני שבועיים. כך למשל, הפרשן שאינו אלא תעמולן של השמאל הקיצוני, אדון אברמוביץ', מיישר מבט לעיני האומה, ואומר את המשפט השקרי, שלא לומר המנוול, הבא. הממשלה הזאת, בניגוד לממשלת רבין נדמה לי, משקיעה כספים בהתנחלויות ובישיבות ואצל החרדים בכלל. וכלומר, בזה הממשלה משקיעה כסף. וכמה מרושע ושקרי המשפט התמה הזה. כי הרי לא סוד הוא שמאז קום המדינה לא הייתה, וספק אם תהיה, ממשלה שבקדנציה אחת שלה שעוד לא נגמרה, השקיעה 27 מיליארד שקל בתשתיות. 27 מיליארד שקל בתשתיות. עכשיו, כמה אדם חייב להיות רמאי כדי לומר לגבי ממשלה כזאת בשידור חי בכובע נבח של פרשן, שבמה שהממשלה הזאת משקיעה כסף זה ישיבות והתנחלויות. אמרתי לא פעם, מי שאינו צודק חייב, אבל ממש חייב, להיעזר בשקרים. אין בציבור היהודי במדינת ישראל אנשים שצודקים פחות מאשר המחבל התקשורתי המצוי. וזאת הייתה דוגמה אחת, אבל הנה דוגמה שנייה. הגברת מצליח, שבשתי מערכות הבחירות הקודמות בפועל, שימשה כגוף תעמולה של קדימה, הגברת מצליח הזאת אומרת לעם ישראל בכובע של פרשנות, כשהיא יודעת סודות מהמטבח נבח, היא ממתיקה סוד עם הציבור הישראלי, דעו לכם, אני יודעת, איך וייסט. פרבוז'ה, אדון כחלון פורש מהליכוד. למה אדון כחלון פורש? כי נוצרה מערכת יחסים איומה ונוראה בינו לבין נתניהו. ואני יודעת את זה, אני אומרת לכם. ואם אני אומרת, אני הרי יודעת, אני הרי אובייקטיבית, אני הרי חסרה פניות. והנה אדון כחלון התייחס באופן ישיר לעניין הזה. וכמובן, הכחיש אותו בתוקף מהמילה הראשונה עד המילה האחרונה על כל הראיות, במרכאות כפולות ומכופלות, שהגברת מצליח הביאה בשידור חי בכובע של פרשנית מיומנת ומלומדת, כמי שמביאה סודות מהמטבח. ושוב, מה מטרת השקרים הללו? מטרת השקרים הללו אחת היא, להטות את ציבור הבוחרים לעבר אחת ממפלגות האווירה שנקראות למרבה החרפה מפלגות מרכז, והכוונה שהן עומדות במרכז בין החמאס לג'יהאד האיסלאמי. זה המרכז שלהם. ושוב, הציבור הפוטנציאלי שעומד להצביע עבור המפלגות הללו, כל פעם, כל בחירות עבור מפלגת אווירה אחרת, הציבור הזה הוא הציבור היחיד בארץ למעשה שמושפע, והוא קורא לעצמו אינטליגנטי, שמושפע ומוטה הלכה למעשה מדברי רמייה ושקר כאלה, שהממשלה הזאת משקיעה כסף בראש ובראשונה בהתנחלויות וישיבות, ונתניהו והשר שפרש כחלון הם ביחסים אישיים גרועים ביותר, ולכן כחלון פרש. אכן, הבחירות, או ליתר דיוק מערכת הבחירות, היא שעתם של המחבלים התקשורתיים. ואנחנו כהרגלנו,